דיברנו אולי על בעיות ההסברה של ישראל, אבל לא הכל זה בעיות. נכון. יש מישהו שהוא מציל אותנו, מה שנקרא, אילון לוי, דובר לתקשורת הזרה במערך ההסברה הלאומי, משרד ראש הממשלה, איתנו, שלום. ערב טוב. טוב, צריך להגיד שמעבר למילים החזקות שלך והשנינות, התפרסמת בזכות מבט, יותר מהכל. כן, לפעמים רואות פנים הן מעבירות את המסר יותר ממילים. למי שלא זוכר אותך עם עיניים ככה במבט רגיל, כמובן העיניים הנפערות שלך לשאלתה של אותה מגישה בסקיי ניוז, זה משהו שכולנו נחשפנו לה ברשתות החברתיות. זה משהו שאתה עובר כמעט מדי יום, כמה רעיונות עשית במערכה הזאת, אתה מסוגל לספור? כמעט 200. כמעט 200, תגיד. מפרוץ המלחמה. אני רוצה לשאול אותך, אתה יודע, בסוף אתה יושב מול עיתונאים ושואלים שאלות הרבה פעמים מזויות, אבל איך אנחנו לא, בסוף, איך אנחנו לא מצליחים, או שאיך הם לא מצליחים להבין, בטח כשרואים את התמונות האלה על המסך עכשיו, של אותם ילדים, חטופים, שחוזרים מרצועת עזה לישראל, איך הם מצליחים בכלל לעשות את ההשוואה בין נער שניסה לרצוח מישהו בפיגוע לבין ילד שנלקח מהמיטה שלו בבוקר השביעי לעשירי. אתה מצליח להבין אותם? באמת קשה להבין איך עושים את ההשוואה הזאת בין הילדים שנחטפו ממיטותיהם לבין האסירים האלימים שאנחנו נאלצים לשחרר מבתי הכלא כדי להשיג בחזרה את הילדים שלנו. לצערי יש רצון לייצר סימטריה מסוימת כדי להראות שהם מאוזנים ויש בכל זאת שני צדדים, ואני חושב שיש גם בעיה יותר עמוקה, שזו פשוט תפיסת העולם שאומרת שישראל תמיד אשמה, שהפלסטינים הם תמיד הקורבנות המסכנים, ולכן הם חייבים לייצר את הסימטריה הזו כדי שהסיפור עדיין יסתדר להם בראש, גם כשהעובדות בכלל לא מסתדרות, זה מצער, ואנחנו פה במערך ההסברה, בסרט הנע של הרעיונות שאנחנו עושים פה, ממשיכים להדגיש את הנקודות ולהתעקש ולעמוד על צדקת דרכנו, ולמה בכלל אנחנו נלחמים וחייבים להמשיך עד הניצחון, ולהתעקש שאין שום השוואה בין המעשים שלנו לבין המעשים של האויב, בין הילדים שאנחנו פודים מהשבי בעזה לבין האסירים האלימים, גם אם הם בני 16-17 שדקרו אנשים. תראה, אילון, אנחנו מן הסתם קהל שבוי, אנחנו גם, הטיעונים שלך הן הטענות שלנו. אתה מצליח לפעמים, באמת, אתה מרגיש שאתה משכנע את המגישים, את המגישות האלה, ב-BBC, בסקיי ניוז, חודר לליבם או לפחות לשכל שלהם? תראי, אני לא פועל פה לבד, אני חלק פה ממערך ההסברה, זה הגוף שמתכלל את כל הגורמים ביחד, את משרד החוץ, את המשטרה, את הצבא, כולם ביחד. ואני חושב שדברים מתחילים להשתנות. אנחנו אחרי חודש, למשל, שכל הסיפור של שיפה, שאנחנו מספרים לכולם שיש מטה של החמאס שנמצא מתחת לשיפה, ומזלזלים בנו, ואומרים שזה בובמייזס, ואתם ממציאים את זה, ואז בסוף אנחנו מוצאים את העדויות, את הסרטונים, ואנחנו מראים לתקשורת, והם נאלצים באמת לשדר את הקטעים האלה, לבלוע את הצפרדיה ולהודות באמת. אז לאט לאט זה קורה, אבל אין מה לעשות, זה קשה מאוד שאנחנו, זה לא רק עניין של להזין להם מידע, להזין להם עובדות, זה גם לנסות לשנות את הנרטיב. ולאט לאט, רעיון רעיון, לפעמים אני עושה פה 12 רעיונות ביום. אני באמת מאמין שאנחנו כן מצליחים קצת לשנות את הנרטיב, ובאמת, יש הבנה בעולם שהסיבוב הזה הוא לא סיבוב. הוא שונה מה שאנחנו חווים הטבח הנורא של השבעה באוקטובר, זה סיפור אחר לגמרי, ושאנחנו עומדים על זכותנו להיאבק בחמאס עד הניצחון. תגיד, אילון, למי שתוהה, כן? מי אתה? זאת אומרת, עד לפני רגע לא ידענו מי זה אילון לוי, והנה הפכת להיות מפורסם, אז צריך לספר לנו מי אתה, מה אתה... זה לא שנתי. כן, לא, להפך, זה לזכותך, צריך להגיד, מי אתה, מה אתה, מה עשית, מה אתה עושה? אני אילון לוי, בן 32, מתגורר בתל אביב. בפרוץ המלחמה הייתי אזרח פרטי, התחלתי לעשות הסברה מהבית, מצאתי את המעמד הזה אחרי פרוץ. זאת אומרת, זה לא שהיית בן איזשהו מערך הסברה ישראלי קודם והוקפצת במלחמה, פשוט יזמת את זה בעצמך? לא. אני הייתי נשיא המדינה בשנתיים הראשונות לכהונה שלו, אני הייתי היועץ תקשורת בינלאומית של הנשיא הרצוג, אחר כך לקחתי קצת פסק זמן, אני בכלל, אני לא צבר, אני עולה חדש, כבר לא חדש, עליתי לארץ לפני 9 שנים מלונדון, גדלתי שם להורים ישראלים, עליתי ב-2014 בסוף צוק איתן, הנה אנחנו סוגרים פה מעגל, שירתי בצבא, באתי להתנדב בצבא, עשיתי צבא, התחלתי דרכי בתקשורת, הגשתי את החדשות ברשות השידור, ב-24 באנגלית, כאמור אחר כך
התלוויתי לנשיא המדינה בשנתיים הראשונות לכהונה שלו, ועכשיו בנסיבות הכי איומות שאפשר לתאר, אני מוצא את עצמי פה, מציג את הסיבות. אז קיבלת בעצם רקע לזום, ומשם זהו, המטפות בידיים שלך. מה, כן, אפשר לומר. תגיד, אילון, אתה למדת משחק? למה אני שואל את זה? כי באחד הסרטונים הראשונים שהוא העלה, שתפס אותי ואני די נדהמתי, הוא העלה סרטון, אני לא יודע אם אתם זוכרים, ממש בתחילת המלחמה, שבו הוא מתאר כמעט כמו מחזה של שייקספיר, את המילה גופות באלף ואחת ורסיות, ומספר על כל הגופות שהיו בטבח הזה, וזה היה פשוט מצמרר לראות את זה, זה ממש נתן לך בום. תשמע, הוא מלונדון, אולי קיבל קצת שייקספריזם, אתה יודע. אילון, יש לי שאלה, כן? שאלה לא, זה באמת היה מצמרר לצפות בתכנים האלה. הנאום הזה באמת יצא מהבטן, משהו שנכתב מהר מאוד לאור אילוצי הזמנים של מסיבת העיתונאים שאנחנו מקיימים פה כל יום. צפיתי בתכנים, ומה שיצא, יצא מהבטן. רוצה לשאול אותך על הרעיון המפורסם עם העיניים הפעורות של סקאי. מה העניין השאלה הזו? זאת אומרת, אנשים טעו, האם זו בורות? האם זה כמובן קו מערכתי? כי זה נראה באמת, באמת פרודיה. איך אמר עורך ארץ נהדרת? אני לא כתבתי את המערכון הזה. נכון, אני לא חושב שארץ נהדרת יכול לכתוב מערכון כזה. אני חושב שיש לנו פה, הסיבה שזה הפך לוויראלי, זה שאנשים רבים באמת חווים תסכול עם התקשורת, חלקים מהתקשורת, אני חייב להגיד, יש הרבה כתבים שהם לגמרי בעדנו ומבינים עניין, אבל יש חוגים מסוימים, שלא משנה מה שישראל תציג על צדקת דרכה ומה היא עושה ועל האומניות ועל המוסריות, שלא כל דבר אפשר לסלף ולעוות ואיכשהו להפוך את זה נגד ישראל. ופה לקחת את הנכונות של ישראל לשחרר אסירים, אלימים, על מנת להחזיר את הילדים שלנו, לפדות אותם מהשבי בעזה, ואיכשהו להפוך את זה לכך שאנחנו מפחיתים בערכם של הפלסטינים, אז הוא לגמרי, כמובן שהיינו שמחים לקבל את כל 240 החטופים בחזרה עבור אפס אסירים, כן. בטח אם לשחרר יותר אסירים, נותן לפלסטינים להרגיש שאנחנו מפחיתים בערכם. אבל באמת, אז אני חושב שזה הפך לוויראלי, כי אנשים באמת הבינו שזה פשוט ההדגמה הכי בולטת של התפילה. כן, לסיום, אתה כבר נערך, אתם נערכים לקרב ההסברה של אחרי הפעימות האלה, כי זה, שחרור החטופים לא יימשך לנצח, לצערי. טוב, קודם כל בוא נראה כמה זמן זה ימשיך. בסוף ה-50 החטופים, הברירה שנמצאת על השולחן, חמאס יכול להשיג עוד יום אחד של הפסקה זמנית בתמורה לשחרור של עוד 10 חטופים, וכמובן שאנחנו מקווים להחזיר הביתה כמה שיותר חטופים, ואז אחר כך נמשיך להפעיל את הלחץ הצבאי על חמאס, כי לצערי זה הדבר היחיד שיאלץ את חמאס לשחרר את אזרחינו מהשבי, ולהחזיר אותם לחיק משפחותיהם. יפה, אילון לוי, תודה רבה מכולנו על כל העבודה הטובה שאתה עושה. תודה רבה. בשמחה רבה.